שלום, צהריים טובים, או כמו שנהוג לומר, שנטאג, לחברנו בהמבורג, שלמה אלמגור. גודן טאג אוס המבורג, עמי. האם אתה נרגש, ראש ממשלת ישראל, בראש פמליה בלתי מבוטלת, נמצא בדרך לגרמניה? כן, נתניהו אכן מגיע לברלין. מבחינת התזמון, זה התזמון הכי גרוע שיכול להיות לממשלת ישראל. מדוע? טוב, זה ידוע שממשלות גרמניה וישראל נפגשים פעמיים בשנה, פעם אחת בירושלים, פעם אחת בברלין, אבל בעקבות ההחלטות של בנימין נתניהו בדבר 3,000 הדירות שהוא עומד לבנות בשטחים, הרימו פה לא גבה אחת, שתי גבות. אני מבין שאנגלה מרקל שקלה לבטל את הביקור מרוב כעס. היא פשוט, פה משתוללים מההתנהגות של הישראלים, כי באיזשהו מקום הם רואים את זה בתור סתירת לחי. היום בבוקר התראיינה אחת מחברות הפרלמנט מהירוקים, והיא השתדלה מאוד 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 לא להתפוצץ בדיבור שלה, והיא אמרה שישראל הם חברים טובים שלנו, ובגלל שאנחנו חברים, אנחנו מעוניינים בטובתה של ישראל, אבל מתחת לשפתון שלה ראית המון המון זעם. טוב, אנחנו חייבים להספיק עוד נושא אחד משמעותי מאוד. אני ברשותך מבקש ממך לנסות להבין מדוע באמצע שיחה מכובדת איתך מתחילים לנגן פה שירים של אריק סיני. מר אלמגור, האם אתה מכחיש שאתה היום מציין את יום הולדתך? לא, אני מאשר עם 3 סימני קריאה. זה באמת הפתעה. ואיך אנחנו יודעים שאתה אוהב דווקא את השיר שברקע? כי גדלתי בעמק הירדן, דגן יבט. אז קודם כל... עמי, הצלחת להפתיע אותי, תשמע, אני ממש אדום. אנחנו רצים לשמח אותך, מה יש? חבר טוב. יפה, זו הפתעה ממש ממש מקסימה, אני מאוד מעריך ומכיר. אני הולך להתייעץ עם מר חיים הכט ועם הצוות, האם אנחנו יכולים לגלות מי החפרפר, קו נטוי חפרפרת, שהדליפו לנו את האינפורמציה. יום הולדת שמח, שלמה אלמגור יקירי. תודה רבה, תודה, אני מאוד מאוד שמח, ריגשתם אותי. נדבר בשמחות, וכמובן ביום שישי אנחנו משתמעים כרגיל. אוקיי, תודה רבה. תודה יקירי. אבידזן. תודה. שיר שעכשיו אפשר להגיד בשקט, אנחנו והגברת אלמגור מקדישים באהבה רבה לשלמה אלמגור ליום הולדתו.